בואו אני אשאיר משהו. רגע, איך הוא בוחר בזה שהוא עושה רע? אמרתי, כי הוא יכול לבחור גם שיהיה לו רע. אני רגע רוצה לתקן לך משהו. שאתה אומר, אם הוא משוחרר, אוקיי? אני יודע מה, יש משהו שאת מפססת פה בסיפור בצורה קטלנית ביותר. מפססת את הסיפור עצמו. מה זה אם הוא משוחרר? מבחינתך משוחרר זה מישהו שאין לו רצונות, נכון? מה זה משוחרר בעיניך? מה זה חופש? מה זה חופש? מה זה שאתה אומר, אם הוא משוחרר? עבד של הרצונות. אבל מי החליט שמשוחרר זה שהוא לא עבד? אולי משוחרר זה להיות עבד. אולי אם יש לו רצונות, הוא מוכל... אתה יודע מה השחרור האמיתי? רגע, אבל קודם אמרת, סליחה שאני... קודם אמרת ש... יש לו את החופש הבחירה. זה עונה לי על הכל. אם יש, אם יש לבן אדם את החופש הבחירה לבחור את, זה, את הרצון הזה או לא לבחור אותו, הוא יכול לבחור, קודם כל... הוא יכול לבחור אותו שעושה לו... קודם כל, אבל עדיין זה לא כל כך ברור, כי אם הוא חופשי, אז איך הוא בכלל יכול לחשוב עליו, איך בכלל יש מתעורר בו רצון? אוקיי, בוא נלך על החופשי הזה. אם הוא באמת חופשי לגמרי, אז איך מתעורר בו רצון לעשות משהו? Okay. אלא מה? השאלה, מה אתה מגדיר חופשי? אם אתה מגדיר חופשי כבן אדם שאין לו רצונות בכלל, אז זה באמת בעיה. כי אם הוא הגיע לכלום, אם תחקור, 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 תגלה שהרצון הראשון שלך הוא... מה את חושבת שהראשון? כלום, נכון? ולמה את חושבת את זה? כי לא הגעת לשם. אם באמת תגיעי לשם ותגיעי לכלום, אז תראי לי לפניו עוד משהו נוסף, שהוא הסוף. את אמרת שהרצון הראשון הוא אין, וזה לא נכון. הרצון הראשון זה שאין הבדל בין השניים, זה משהו אחר, זה משהו אחר בכלל. מבינים מה אני אומר לה? עכשיו, מה זה חופשי? חופשי זה לא מישהו שאין לו רצון, חופשי זה מישהו שאין אצלו הבדל אם יש לו רצון או אין לו רצון. זה חופשי. בסדר? אני אומר אותם. יש, אנשים קוראים חופש למישהו שלא בכלא. אם אתה בכלא אתה אסיר, אם אתה לא בכלא אתה חופשי. עד כדי כך שאפילו הייתה אחת שאמרה, כן, אבל בסוף אני לא רוצה כלום, אני לא רוצה כלום, איך אני אעשה משהו? למה? כי היא חשבה שהרצון הראשון שלה זה הכלום הזה. מה אתה באמת רוצה? כלום. מה זה מהות? כלום. זה לא נכון אבל. זה קוראים לזה האחדות השקרית המפורסמת, זה כאילו הכל אחד, כל אחד. רק הכל אחד, זה לא נכון. המהות של הכלום, גם הוא יש לו מהות, כי הוא רק צורה. להגיד אני לא רוצה כלום זה גם צורה. שמעת מה אני אומר? להגיד אני לא רוצה כלום זה גם צורה. להיות חופשי באמת, פירושו שאתה חופשי מהשכל שאומר לך תקשיב, או שאתה רוצה או שאתה לא רוצה. או שחסר לך או שלא חסר לך. מזה להיות חופשי. אתה אומר את זה לשתות מיץ אפילו שזה עושה לך רע? אתה תחבר את השאלה, אני אחבר לך את התשובה, מה השאלה, איך זה מתחבר לך בשאלה? כי אני, כי במקום שאני מדבר, שאם אני אשתה, אם אני אוכל משהו שהוא עושה לי רע, אז למשל שוקולד, אני אוכל כמות מסוימת... אוקיי, בוא נחבר את זה, השכל של הבן אדם אומר, אתה עושה דבר רק אם אתה חושב שהוא עושה לך יותר טוב מרע. אתה א' כל לא עושה דברים מיותרים, ב' כל אתה לא עושה דברים שאתה חושב שעשו לך יותר רע מטוב. עוד פעם, השכל אומר, אתה עושה את מה שאתה חושב שיעשה לך יותר טוב מרע, אתה לא עושה את מה שאתה חושב שיעשה לך יותר רע מטוב, זה לא הגיוני לעשות את מה שאתה חושב שיעשה לך יותר רע מטוב, וזה לא הגיוני לעשות דברים שלא עשו לך יותר טוב מרע, כי הם מיותרים, פשוט סתם להתאמץ. ואז המאמץ אומר, עושה לך רע וזה מיותר. אתה לא משנה אם אתה לא חושב שזה בלך תועלת, זה שכל אומר. אבל בעין שכל, אתה א' כל יכול לעשות דברים שלא מביאים לך תועלת, ב' כל אתה יכול לעשות דברים שעשו לך יותר רע מטוב. ועוד להעמיד פנים שהם עושים לך יותר טוב מרע. עכשיו, מה האמת? שכולם פועלים בתוך המקום הזה. כל בן אדם שפועל, הוא פועל בתוך המקום שהוא בלי שום סיבה, מתוך האין שכל, הוא עושה דבר מיותר, הוא רוצה רצון מיותר, הוא משלה את עצמו שאם הוא ישיג את הרצון הזה יהיה לו יותר טוב מרע, ובכך, בזה עצמו הוא עושה לעצמו רע, כי הוא בעצם מצמצם את עצמו ומגדיר עצמו טוב ורע, מגביל את עצמו, והוא עוד מתחזה לזה שהוא בכלל רוצה את זה כדי שיהיה לו טוב, למרות שבאמת הוא עושה את זה בכלל גם בשביל שיהיה לו רע. גם סתם וגם כדי שיהיה לו רע. גם כדי שיהיה לו טוב, גם כדי שיהיה לו רע וגם סתם. עכשיו, הבן אדם לא מודע לזה, ואז הוא אומר, רגע, איך יכול להיות, אם אני רוצה ככה, אם אני רוצה ככה. אבל אומר, אבל אם אתה נכנס פנימה, אתה פשוט מצליח להזדהות רגשית עם המקום שבו אתה באמת גם רוצה לעשות לעצמך רע. מה, איך זה יכול להיות? אז זה הגיוני? איך זה הגיוני ואיך מרגישים את החר הזה? זה התענוג הכי גדול. אם אתה יודע... זה התענוג הכי גדול. לא הגיוני בעליל. הרי הכי גרוע לך, הרי כשאתה לא מבין את זה, זה המצב עוד יותר גרוע.
אבל למה שאני רוצה לעשות את מירה זה? לא, פה אני אהיה לך טוב. בעיניך, כרגע. למה, כאילו, למה... תקשיב. אם אתה תגיד זה דבר דפוק לגמרי, העונש שלך יהיה להישאר פה. אם אתה תגיד, אני כרגע חושב שזה מאוד לא הגיוני. איזה כיף זה לדייק. זה נותן לך את האופציה לראות את ההפך. עניין. תסתכל על משהו אחורה הרגל. רגע, לא, אני לא רוצה לעבור לשם. לא רוצה לעבור לשם עכשיו, אחר כך בנפרד. אני רוצה עכשיו איתו אני מדבר. אני מסביר ככה, קודם כל חופש, בוא נדבר על נושא של חופש. חופש זה לא המקום שבו אין לך רצון. חופש זה לא המקום שבו אתה לא מבדיל בין דבר ליפוחו, במובן של, טוב, לא מבדיל, אין הבדל, למה לעשות? זה לא חופש. זה חופש שלא אני מציע אותו. זה יש כאן אחרים מוכרים את החופש הזה. זה חופש שהוא גם סוג של שיעבוד. כי אתה בעצם משועבד, בוא נגיד, זה לא באמת שלמות. כאן זה תומר משעמם לי, רע לי, וכל מיני כאלה. המהות האמיתית היא לא המקום שאם אתה מתחבר אליו אתה לא יכול לפעול. המהות האמיתית זה המקום שאם אתה מתחבר אליו אתה ממשיך לפעול. זאת אומרת, המציאות שלנו הרי קיימת בתוך מהות מסוימת. המהות מפעילה את המציאות. עכשיו אם בן אדם אומר, אבל אם אני אתחבר למהות אז אני לא אעשה שום דבר, זה משפט מטופש. כי הנה המהות של המציאות, הרי יש מציאות, נכון? ומאיפה המציאות הזאת פועלת? ממהות. אם תגלה את המהות, אתה חושב שלא תפעל לה, הוא עובדה שהמציאות פועלת. את הבנת? המציאות פועלת, זו עובדה שיש פה מציאות. מה מפעיל אותו? המהות, נכון? אז לא שייך לומר, לא, אבל אם אני אגיע למהות הזאת, אז אני לא אעשה כלום. הנה עובדה שלמרות שיש מהות, היא עושה הרבה דברים. עד רבה, יכול להיות שאם תגיע למהות הזאת האמיתית, אז תעשה יותר דברים, תפעל, תיצור, תתחדש. עכשיו, אלא מה שאנשים... אז מה השתנה? אלא מה שאנשים מדברים על המהות, אבל מדברים על המהות הלא נכונה, על המהות של אין הבדל, או על המהות של אני רוצה, מה אני רוצה הכי פנימי? כלום. למה הכל עשוי? מכלום. זה לא נכון, זה לא הכל עשוי מכלום. זה לא שבאמת, כי אם אתה חושב ככה, אז אתה אומר, טוב, אם אני אגיע לשם, אני לא עושה שום דבר, וזה לא נכון. שאלה על זה, מה ההבדל בין הכלום הזה, לבין שהכל אחד? כלום והכל אחד זה אותו דבר. הכל אחד, זה אין הבדל, אין הבדל, זה כלום. אז למה אומרים שהאמת זה הכל אחד? אם זה רק האמת השקלית. הנה, אתה תקי תשובה. אתה תקי תשובה. לא, עוד פעם, יש עוצמות, יש הכל אחד, הכל כלום, זאת האמת. בסדר? אבל כל זה נקרא האחדות השקרית, ויש את הפנימי יותר של הכל אחד, במובן של לא רק הכל אחד, אלא אין הבדל בין להגיד הכל אחד ולהגיד שתיים. זה נקרא הכל אחד. הכל אחד זה לא להגיד, לא, אין הבדל בין פה לשם. לא. הכל אחד פירושו, אין הבדל בין להגיד יש הבדל ולהגיד אין הבדל. הכל אחד זה לא אין הבדל בין להיות פה או שם. זה לא אין הבדל בין אם יש לך או אין לך. הכל אחד זה להגיד אין הבדל בין אם אתה מבדיל ואתה חושב שיש לך או אין לך, לבין אם אתה לא מבדיל. אז כל מה שלמדתי לדוגמה ב... איפשהו. כל המדיטציות, אושו, כל משהו כזה, הם דיברו על הכל אחד, הם דיברו על הם התכוונו למהות הזאת, השקרית. מה אתה חושב? ככה אני מבין את זה עכשיו. קודם כל, ככה הבנת את זה אז. ככה הבנת את זה, מישהו הסביך אחרת. ודבר נוסף ברמה העובדתית, יכול להיות הרבה דברים, אבל ברמה העובדתית, רוב האנשים שרודפים אחרי הרוחניות, בורחים מהגשמיות, רובם. למה? כי הם רואים את זה כקונפליקט. הרי מה המהות של מדיטציה? זה בעצם לשבת בחוסר מעש, לצורך העניין. למה? ואז כאילו להתחבר למהות של עצמך, להיות בהוויה. אבל זה קשקוש, כי ההוויה פועלת. עד רבה, אם אתה מתחבר להוויה שלך, אז לך תפעל. עכשיו, למה זה קשה לפעול? כי לפעול זה לצמצם את עצמך. ואתה לא, קשה לך לפעול כי אתה מצמצם את עצמך. עכשיו, אם אתה מתחבר להוויה שלך, יותר קל לך לפעול. יותר קל לך להיות בנפרדות כשאתה מחובר למהות. אם אתה מחובר למהות האמיתית, לא למהות של הכל אחד, זה סתם. אם אתה מנסה, אם אתה אומר הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, אתה מנסה להתחבר לזה, אז קשה לך לפעול בנפרדות, קשה לך להגיד זה טוב זה רע. אבל אם אתה מחובר למהות של המהות, למהות הראשונה שבה אין הבדל בין להגיד הכל אחד ללהגיד שתיים, אין הבדל בין להגיד אכפת לי ללהגיד לא אכפת לי, זה לא המהות של לא אכפת לי, זה המהות שלה אין הבדל אם אכפת לי או לא אכפת לי,
אז במקום הזה אתה הרבה יותר חופשי להגיד אכפת לי. כי אז האכפת לי לא מגביל אותך. תראה, כשבן אדם אומר אני רוצה, זה עושה לו רע. גם. כשאתה אומר אני רוצה, זה עושה לך גם רע. כי בעצם אתה אומר, יש משהו שיש לי אילוץ, שאני משועבד. עכשיו, מתי יותר קשה? למה אנשים הולכים לרוחניות? כי הם מנסים לברוח מהצמצום של אני רוצה. יש אני רוצה, אני חייב, לא רוצה לברוח מזה. תביא אותי לה, אני לא רוצה, לה, אני לא חייב, לה, אני לא צריך, אני רק צופה, אני רק מתבונן. אני מדיטציה. עכשיו, אבל אז קשה לנו לפעול בתוך צמצומים. זה מובן לי. אבל מה אני אומר? אני מדבר על מהות אחרת. אני מדבר על המהות שבו אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. ואז שמה, אם אתה מבין את זה, אז הרבה יותר קל לך לפעול, כי אתה אומר, מה זה משנה אם אני רוצה או לא רוצה? אותו דבר. אז אני יכול להרשות לעצמי לרצות ולהרגיש חופשי כאילו אני לא רוצה. זה טריק. שאת באמת אומרת, את כאילו בא לך רצון לעשות משהו, ואז את אומרת, רגע, אבל קשה לי. ואז את אומרת, אז מה אם קשה לי? ואז אם שאני קשה לי או לא. זה קרה לך? שכל הזמן בחרתי בלא רוצה, והרוצה נראה לי דבר שהוא קשה, למה אני צריך להתאמץ אליו, ולכן ברחתי לרוחניות, כאילו שם לא הייתי צריך להתאמץ לשום דבר. ופה מה שאני לומד פה, זה שבעצם זה, המהות היא שונה לגמרי, שמה שאני לא אבחר, אני נמצא תמיד באותה נקודה של שאתה באמת חופשי לרצות ולצמצם את עצמך, כי אתה יודע שאני עובדה בצמצום. זה קשה, אבל לא קשה. זה נקרא חופש, זה את הבנת. עוד פעם, המשפט האחרון. מה רוצה ולא רוצה ו... היא תסביר, תסבירי. אמרת שבאת, נכון, תסבירי. אני אתן דוגמה למצב. נגיד בעבר, גם אני עצתי ברוחניות. תמיד אני, נגיד, לא קיללתי, או נגיד קיללתי בלי יום, אני מעט מתעללת, זה לא בסדר. אז תמיד הייתי נרתעה, אבל כאילו אחרי שבאתי לעניין והתחלתי להבין, אז נגיד קיללתי, אז הוא אומר, אם את מקללת, אז מה בזמן, אני גם מקללת, זאת אומרת, אני כבר לא רואה הבדלים בין לקלל ולא לקלל. או למה אתה מקלל זה שאני מקללת? למה אתה נגד זה שאני נגד? כן, כאילו כבר, אתה מכיל את הקושי, זה לא רושם, כי ברוחניות, אצלי זה היה, אתה רק בצד אחד, רק כאילו כלום ולא צריך לעשות כלום, ו... רק אהבה, וכאילו עכשיו אני יכולה לעשות הכל, ואפילו שבא לי מניח, את מדברת, כן? אני גם בוחרת בבמה, גם בכל דבר. זאת אומרת, אני לא, אין לי רק דרך אחת. כאילו אני מכילה הכל. את כל האפשרויות, אפילו שהן נראות כאילו מפוחות. זה הקטע ש... שאלה בעוצמה, שאלה בעוצמה.